ריסקין. עד היום יש לי קלסר, בתוך הקלסר מדרשה שלי יש את השיעורים שהרב ריסקין היה מגיע להעביר במדרשה, במדרשת לינדנבאום לפני החגים. אז ככה מאוד מרגש אותי להיות חלק מהאירוע הזה. אני אחלוק איתכם מסך עכשיו, ואז תוכלו לראות את המקורות. שנייה אחת, הנה. הצלחתי, נכון? אביחי, תהנהן לי אם יש מסך. יש, תודה. כן, אתם שומעים מצוין. גם, שומעים גם טוב? מעולה, יופי, תודה רבה. אז אני בחרתי לעסוק היום קצת בנסתרות, פחות בפועל ויותר לדבר על איך עוסקים בנסתרות. השנה במדרשה, בזמן קיץ, אנחנו לומדות מסכת חגיגה, ובשיעורים הכלליים אנחנו עוסקות בפרק שני כרגע. אז בחרתי להביא משהו מתוך פרק שני במסכת חגיגה. המשנה במסכת חגיגה, פרק שני, המשנה הראשונה קובעת שאסור לעסוק במעשה מרכבה, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אין עוסקים במעשה מרכבה בשניים, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. והגמרא, כדרכה של גמרא, מספרת לנו בעצם על חכמים שעסקו במעשה מרכבה, ותוך כדי כך אנחנו קצת נוגעים במרכבה. בחרתי לראות היום שלושה סיפורים שמספרים על חכמים שעסקו במעשה מרכבה, שני סיפורים, סיפורי הצלחה גדולים על חכמים שעשו זאת כמו שצריך, ובאמת זכו להגיע למקומות הנשגבים ביותר, ולעומתם סיפור אחר, סיפורו של בן זומא, שהוא בעצם סיפור של נפילה. הדלתות דרכן אני רוצה להיכנס לבחון את הסיפורים האלה, הם כלים ספרותיים, וככה אני אגדיר מראש, בגלל שהזמן מאוד מאוד קצר, אז לא נוכל רק ליהנות מקריאת הסיפורים, שזה החלק היפה פה בעיניי יותר, אני כן אתן קצת את הדרך מבחינתי. אז אני מזמינה את כולנו לעיין בהתחלה בסיפורים, דרך הכלי של תנועה במרחב, לראות סיפורים שהם נורא נורא ציוריים, ממש אפשר לצייר אותם, ואני מזמינה לראות איך אם היינו מציירים, מה היינו מציירים שם. טוב, אני מתחילה, מגמרה במסכת חגיגה, דף י' עמוד ב'. תנו רבנן, מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור, והיה מהלך בדרך, והיה אלעזר בן ערך מחמר מאחריו. הציור שלנו כזה, כשאישור, אם אני מסתכלת על התנועה במרחב, על הבדלי הגובה בציור שלנו, אז יש לנו את רבן יוחנן בן זכאי, שהוא רוכב על חמור, ומאחוריו, שגם המאחור מביע משהו, וגם ברור שכשמישהו אחד יושב על חמור, ומישהו אחד צועד מאחוריו, ההיררכיה בין השניים האלה מאוד מאוד ברורה, רבן יוחנן בן זכאי הוא הרב, הוא נמצא למעלה, וזותר לו פיזית גם במרחב מתחתיו, נמצא רבי אלעזר בן ערך שהוא תלמידו. אמר לו, פונה רבי אלעזר בן ערך אל רבן יוחנן בן זכאי ומבקש, רבי שנה לי פרק אחד במעשה מרכבה. אמר לו, עונה רבן יוחנן בן זכאי, לא כך שניתי לכם ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם מבין מדעתו. אמר לו, אם כך, אם אתה לא עומד ללמד אותי מעשה מרכבה, מבקש רבי אלעזר בן ערך, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלימדתני. רבי אלעזר בן ערך מבקש את הרשות לדבר, אבל גם כשהוא מבקש את הרשות לדבר, כשברור שלא יפתח במעשה מרכבה בלי אישור מפורש מרבו, גם כאן, כשמובן שהדברים הם חידושים שרבי אלעזר בן ערך עומד לחדש, כי הוא חכם ומבין מדעתו, ואחרת הוא לא היה יכול לעסוק במרכבה, הוא כן מכניס עדיין את המקום שלו כלומד של רבן יוחנן בן זכאי, ואומר, תרשני לומר לפניך, דבר אחד שלימדתני, כלומר, גם אם אחדש פה עכשיו משהו, ואנחנו יודעים שרבי אלעזר בן ערך היה המעיין המתגבר, עדיין כל חידוש שלו הוא רואה בו בעצם משהו שבאיזשהו מובן הוא למד מרבו. אמר לו אמור, ועכשיו שימו לב לתנועה, מיד ירד רבן יוחנן בן זכאי מעל החמור, ונתעטף וישב על האבן תחת הזית, כלומר אנחנו ממש רואים את התנועה מרבן יוחנן בן זכאי שהוא גבוה, הוא יורד על האדמה ואפילו מתיישב עליה, והנוסח בתוספתא, אם אני לא טועה, כן, כתבתי את זה פה אפילו בהערות, שנייה. הנוסח בתוספתא אומר, וישבו שניהם על גבי האבן. כלומר, אנחנו לגמרי רואים את התנועה. בתחילת הסיפור יש לנו מבנה היררכי ברור של רב ותלמיד, אבל רגע לפני שרבי אלעזר בן ערך עומד להרצות לפני רבו במרכבה, ההיררכיה משתנה או ההיררכיה מבוטלת, ושניהם יושבים יחד על האבן. מיד ירד רבן יוחנן בן זכאי מעל החמור, ונתעטף וישב על האבן תחת הזית. אמר לו, שואל רבי אלעזר בן ערך, רבי, מפני מה?
ירדת מעל החמור, אמר, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה. ושכינה עמנו, ומלאכי השרת מלווים אותנו, ואני ארכב על החמור. עכשיו שימו לב, כרגע התנועה היא בכלל מעניינת, יש לנו את השמיים, שכינה, מלאכי השרת, והם כולם יורדים מטה אל הארץ להשתתף במעשה מרכבה של רבי אלעזר בן ערך. מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה המרכבה ודרש, וירדה אש מן השמיים וסיבבה כל האילנות שבשדה. פתחו כולם ואמרו שירה. עכשיו התנועה היא האילנות מהשדה, אומרים שירה, תנועה כלפי מעלה. מה שירה אמרו? הללו את השם מן הארץ, כן, מן הארץ, תנועה כלפי מעלה שמהללת תנינים וכל תהומות, כל שוכני הים, עץ פרי וכל הרזים, הללויה. נענה מלאך מן האש, ושוב תנועה מלמעלה, מלאך שפונה אלינו מלמעלה, ואמר, הן מעשה המרכבה. מה שאני רוצה להציע, שמה שקורה, בהתחלה יש לנו היררכיה ברורה של רב ותלמיד, אחר כך יש היפוך של התפקידים, או יצירת איזשהו שוויון, בין כל מי שעומד לשמוע עכשיו את המרכבה הזו, והנקודה המעניינת היא שברגעים המיוחדים האלה, הרגעים הניסיים, הפלאיים של העיסוק במרכבה, הם רגעים שבהם כל ההיררכיות בעולם נשברות, ויש הרמוניה מלאה בין שמיים לארץ. הארץ נעה כלפי מעלה, השמיים יורדים כלפי מטה, ויש פה כל מה שבמעשה בראשית כביכול הובחן וחולק לעליונים ותחתונים, כאן כרגע מתאחד באיזשהו רגע אחד, שכולם נמצאים יחד באיזושהי ערובייה. אבל אז מסתיים מעשה המרכבה, וכאילו קאט, חוזרים למערכת נורמלית. עמד רבן יוחנן בן זכאי, ונשקו על ראשו, שוב ההיררכיה ברורה. רבן יוחנן בן זכאי הוא שעומד, אם הוא נושק את רבי אלעזר בן ערך על ראשו, ברור שרבן יוחנן בן זכאי הוא הגבוה יותר, כן? וזה מבטא, המקום הפיזי, המבנה הפיזי מבטא את מערכת היחסים, הוא נשקו על ראשו, ואמר, ברוך השם אלוקי ישראל שנתן בן לאברהם אבינו, שיודע להבין ולחקור ולדרוש במעשה מרכבה, הוא ממשיך לשבח אותו, כשהשבח הזה ברור מתוך השבח שמי שמשבח הוא הבכיר, וכאן היה רגע מאוד מאוד נדיר ומיוחד ששמיים וארץ התערבבו, אבל נגמר הרגע ואנחנו חוזרים להיררכיות ברורות. רבן יוחנן בן זכאי הוא הרב, הוא זה שנותן את השקויך בסוף השיעור, ורבי אלעזר בן ערך הוא תלמידו והוא מקבל את השבחים. ממשיך השבח של רבן יוחנן בן זכאי, יש נאה דורש ואין נאה מקיים, נאה מקיים ואין נאה דורש, אתה נאה דורש ונאה מקיים, שרך אברהם אבינו, שלעזר בן ערך יצא מחלציך. אילו אביך היה מקדיש לי, מעניק לי יותר מ-28 דקות, אני חושבת שהיה מקום להרחיב עכשיו בהבנה של הביטוי הזה, נאה דורש ונאה מקיים, אבל ברשותכם אני אדלג על זה עכשיו, כדי שנצליח להגיע לדברים נוספים, אבל אני אגיד בקיצור שיש פה משהו ששוב אני חושבת מתחבר לנקודה של היכולת מצד אחד לשבור את ההיררכיות, אבל היכולת מצד השני לחזור אליהן ולהיות בתוכן, אני חושבת שזה גם קשור לביטוי הזה של נאה דורש ונאה מקיים, היכולת להמריא לגבי שחקים, אבל בד בבד היכולת להיות נטוע בקרקע, וזה רבי אלעזר בן ערך. והסיפור ממשיך בגמרא שם בחגיגה, וכשנאמרו הדברים לפני רבי יהושע, היה הוא ורבי יוסי הכהן מהלכים בדרך. כאן אנחנו, הפתיחה שלנו היא פתיחה שטוחה, זאת אומרת, נה פיזיקה בנת, שני תלמידים, שני חברים שצועדים יחד בדרך, הם ישר. אמרו, והם שומעים שרבי אלעזר בן ערך כבר דרש במרכבה. אמרו, אף אנו נדרוש במעשה מרכבה. פתח רבי יהושע ודרש. באותו היום תקופת תמוז היה. נתקשרו השמיים באבים, ונראה כמין קשת בענן. השמיים, קורה משהו בארץ, והשמיים מגיבים אליו. נראית קשת בענן, ושימו לב, והיו מלאכי השרת מתקבצים ובאים לשמוע, ממש רואים תנועה מהשמיים אל הארץ, שהיא תנועה הפוכה לתנועה הנורמלית, נכון? בדרך כלל אין למלאכי השרת מה לחפש פה. ונתקשרו שמיים באבים, ונראה כמין קשת בענן, והיו מלאכי השרת מתקבצים ובאים לשמוע, כבני אדם שמתקבצים ובאים לראות במזנותי חתן וכלה, בשמחת חתן וכלה, וכאן ברור שהאירוע המרכזי הוא רבי יהושע ורבי יוסי הכהן, הם הגיבורים, מלאכי השרת הם זוטרים להם עכשיו, הם אלה שבאים לראות, להציץ כביכול מה קורה שם. וכך, לא מספרים לנו מה קורה שם, אבל מספרים לנו להיפוך הזה, שהשמיים יורדים לארץ, שהארץ בעצם הופכת להיות השמיים.
הלך רבי יוסי הכהן וסיפר דברים לפני רבן יוחנן בן זכאי, שוב, קאט, האירוע של העיסוק במרכבה מסתיים, ואנחנו חוזרים לתנועה הבריאה. רבי יוסי הכהן כתלמיד מספר לרבן יוחנן בן זכאי מה קרה. וגם כאן רבן יוחנן בן זכאי, בתפקיד הרב, הוא מפענח, מפרש להם את האירוע, מסביר מה בדיוק קרה שם, והיו, ואמר, אשריכם ואשרי יולדתכם, אשרי עיניי שכך ראו, ואף אני ואתם בחלומי מסובים היינו על הר סיני. שימו לב, גם כאן הרבה הרבה ביטויים שקשורים לעניינים של גובה ו... גובה, זהו, זה מה שאני אגיד. אז החכמים הרגישו שהם היו על ההר, אבל רבן יוחנן בן זכאי מספר להם שיש עוד הר, והיינו אתם ואני מסובים על הר סיני, זה מקום גבוה, וניתנה לנו בת קול מן השמיים, יש גבוה יותר, גם כשישבנו במרומי הר סיני, יש בת קול גבוהה יותר שקראה אלינו, עלו לכאן, עלו לכאן, יש עוד לאן להתקדם, טרקלין גדולים, מצאות נאות מוצאות לכם, אתם ותלמידיכם ותלמידי תלמידיכם, שזה ביטוי היררכי מובהק, נכון? רב ותלמיד ותלמיד של תלמיד, כולכם מוזמנים לקאט שלישית, וגם כאן, אתם בהחלט מוזמנים, השמיים פתוחים בשבילכם, אבל קאט שלישית, שזה אומר שיש גם קאט ראשונה או שנייה, שהם עוד לא מוזמנים להיכנס אליה. מה שאני רוצה לומר, שהסיפור כאן, גם הסיפור השני, סיפורם של רבי יוסי הכהן ורבי יהושע, הוא סיפור שמתאר מצד אחד איך נשברו ההיררכיות והשמיים והארץ הפכו לאחד, מלאכי השרת, הקשת בענן, כל מתקבץ לכדי אירוע שמתרחש פה בארץ, אבל ברגע שמסתיים האירוע, אנחנו חוזרים להיררכיות בריאות ונורמליות. יש עולם שיש בו רב ותלמידים, ויש קאט ראשונה, ויש קאט שנייה, ויש עוד לאן להתקדם, ויש עוד לאן לטפס. וגם כאן, רבן יוחנן בן זכאי בתפקיד הבכיר, והוא זה שיסביר מה בעצם קרה פה, והוא זה שייתן את תעודת הכשרות למעשה שנעשה. הסיפור השלישי, סיפורו של בן זומה, ולפני זה אני אקדים, רק נזכיר את הברייתא של הארבעה שנכנסו לפרדס, מה היחס בין פרדס לבין מעשה מרכבה, אני לא נכנסת לזה כרגע, אבל כנראה שהדברים הם לפחות קשורים מאוד אחד לשני, ואנחנו מדברים על עיסוק בנסתרות, ועל הגעה להשגות ולחוכמות הנשגבות ביותר, והמסוכנות ביותר. אז הגמרא במסכת חגיגה, אנחנו כל הזמן נמצאים ממש ממש באותו אזור, קצת קפצתי קדימה ואחורה, אבל נמצאים ממש באותו אזור, מספרת לנו, תנו רבנן, ארבעה נכנסו בפרדס ואלו הם, בן עזאי ובן זומה, אחר ורבי עקיבא. אמר להם רבי עקיבא, הוא נותן הוראות לקראת היציאה למסלול, כשאתם מגיעים אצל אבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, תראו משהו שנראה כמו מים, אל תגידו, אלה אבני שיש, משום שנאמר דבר שקרים לא יקון לנגד עיניי, אני לא נכנסת כרגע לעניין הזה, ואז מספרת לנו הברייתא, מה עלה בגורלם של כל אחד מהארבעה שנכנסו, בן עזאי הציץ ומת, עליו הכתוב אומר, יקר המוות לחסידיו, בן זומה, שתכף נספר את הסיפור עליו בהרחבה, הציץ ונפגע, כנראה נכון לפרש השתגע, ועליו הכתוב אומר, דבש מצאת, יכול דייק, הפן תסבא והכיתו, אחר קיצץ בנטיעות, יצא בכפירה, רבי עקיבא יצא בשלום. ואני רוצה להתמקד באותו בן זומה שציץ ויפה. גם עליו מספרת הגמרא בחגיגה סיפור, וזה הסיפור. תנו רבנן, זה דף תתווה ממש, ממש ההמשך. תנו רבנן, מעשה ברבי יהושע בן חנניה, שהיה עומד גם כאן, שוב אני רוצה להזמין את הכלי של תנועה במרחב. רבי יהושע בן חנניה עומד, על גב, על גבי, מעלה שעל הר הבית, זאת אומרת, עומד במקום מאוד מאוד גבוה, והגובה הפיזי, שוב אני מציעה לקרוא אותו כמביע גובה רוחני. וראה הוא בן זומה ולא עמד מלפניו, בניגוד לכל החכמים הקודמים שראינו שיודעים יפה, גם כשהם נמצאים במקומות הנשגבים ביותר, לשמר את ההיררכיה של רב ותלמיד, בן זומה לא קם לפני רבו. ומבחינת רבי יהושע, זה רמז לזה שמשהו כאן מאוד מאוד לא בסדר. אמר לו, מאין לאין בן זומה, גם הדרך של הברייתא כאן להביע את זה שבן זומה לא בסדר, היא במסלול של תנועה, שאלה שמביעה תנועה, מאין לאין. אמר לו, צופה הייתי בין מים העליונים, שוב גובה, לבין מים, למים תחתונים, ואין בין זה לזה אלא שלוש אצבעות, שנאמר, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, כי יונה שמרחפת על בניה ואינה נוגעת. בן זומה מטשטש את הגבולות בין עליון לתחתון. הוא מבין, הוא אומר שמה שהוא ראה זה שמים עליונים ומים תחתונים בעצם כמעט נוגעים אחד בשני,
משתמש בדימוי נורא נורא מעניין, כיונה שמרחפת על בניה ואינה נוגעת. אמר להם רבי יהושע לתלמידיו, עדיין, או בנוסחים אחרים, בכתבי יד, כבר בן זומה מבחוץ, הוא לא איתנו. וגם הוא מסביר מדוע בעיניו צריך להיות ריחוק בין מים עליונים למים תחתונים. מה שאני רוצה להציע פה, זה שבן זומה, יכול להיות באמת שכשנמצאים ברגע של השגות נעלות, אז אין בין מים עליונים למים תחתונים, אלא שלוש אצבעות בלבד, כיונה שנוגעת לא נוגעת. אבל בן זומה לא הצליח לחזור. בן זומה לא הצליח לעשות קאט על הרגע של העיסוק הנשגב במרכבה, וכשהוא חוזר לארץ, להבין ששם יש הבדל בין מים עליונים למים תחתונים, שזה מה שיסביר רבי יהושע לתלמידיו אחר כך. בן זומה נשאר במרכבה, נשאר במעורבב הזה של עליונים ותחתונים אחד הם, ולא מבין שיש פה משהו שהוא מורכב. יש רגעים שבהם שמיים וארץ אחד הם, אבל זה לא יכול להיות הכל, זה לא יכול להיות כל הזמן, וצריכה להיות גם החזרה לארץ, מה שהצעתי קודם ביחס לנאה דורש, מגיע לגבהים הנשגבים ביותר, אבל גם נאה מקיים, איזשהם שתי רגליים על הקרקע, בעולם שבנוי בתבניות היררכיות מאוד ברורות, ואת זה בן עזאי איבד, בן עזאי לא הצליח לחזור מהמרכבה, לעולם שלא מתנהל בעירוב של עליונים ותחתונים. ואני רוצה להציע באמת שלושת הסיפורים האלה מנסים לו שזו הנקודה. מי שעושה מסע נכון במרכבה, יצליח להבין מתי מרכבה ומתי לא. מתי עליונים ותחתונים אחד הם, ומתי חוזרים להתנהלות בריאה ונורמלית של עולם, שבו יש היררכיות מאוד מאוד ברורות, ובו בין שמיים לארץ יש מרחק מאוד גדול, וגם בין רב לתלמיד וגם בין אדם לחברו. מה אני רוצה להגיד עכשיו? אני רוצה לחזור רגע, למילה ככה שטיפה דילג, קראתי אותה נורא נורא מהר והיא משמעותית בעיניי, הרגע הזה, רגע לפני שמתחיל מעשה המרכבה של רבי אלעזר בן ערך, רבן יוחנן בן זכאי ירד מעל החמור ונתעטף וישב על האבן. אני רוצה לדבר שנייה על האבן, בעיניי האבן הזאת היא משמעותית ואני רוצה להתייחס אליה כאל סמל, כסמל האבן מסמלת יציבות ואיזשהו חיבור בקרקע ואני חושבת שהדברים מתחברים למה שאמרתי קודם. למה רבן יוחנן בן זכאי דחוף לו להתיישב על אבן כשרבי אלעזר בן ערך עומד לדרוש לפניו? אני חושבת שהאבן מבטאת את זה שיש איזשהו משהו יציב, חזק, מחובר לקרקע, נטוע חזק עם שורשים, שמנסה לומר שכשממריאים למרכבה צריך גם להיות על אבן, צריך להיות גם איזשהו מרכז כובד כזה שמושך לארץ, לחיבור לעולם, למציאות הזו. אני חושבת שגם הזית ושאר האילנות שמשתפים שם פעולה במראה המרכבה של רבי אלעזר, נתעטב ישב על האבן תחת הזית ואחר כך סביבה, ירדה אש מן שמיים וסביבה כל האילנות, פתחו כולן, כל האילנות אומרים שירה, אני חושבת שזו תמונה מאוד של אילנות שהשורשים שלהם נטועים בקרקע, הם מנסים להגיע לשמיים, אני ממש מדמיינת אותם ככה, נושאים את הענפים שלהם כלפי מעלה, אבל זה אילנות שנטועים באדמה, ואני חושבת שזה משהו שהסיפורים פה, בעזרת האמצעים הספרותיים שלהם, מאוד מאוד מנסים להעביר. ויש לנו כאן גם את הזית, הזית מסמל שלום, הוא גם מסמל טהרה, וגם בעולם הפנימי של חזל, אבל גם בעולמות המיתולוגיה החיצוניים לחזל, הזית מסמל את החוכמה, את אלת החוכמה במיתולוגיה היוונית, ולא מפתיע בעיניי שאת מעשה מרכבה דורשים על אבן מתחת לזית, שמבטא הזית, את זה שאפשר להגיע לחוכמה הנשגבת ביותר, אבל היא צריכה שוב, היא צריכה להיות בצורת עץ, היא צריכה להיות נטועה באדמה. נקודה נוספת שאני אגיד ביחס לאבן, את האבן אנחנו גם פוגשים בברייתא של מעשה מרכבה, בברייתא של, סליחה, של ארבעה שנכנסו לפרדס, כשרבי עקיבא אומר, כשאתם מגיעים אצל אבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים. יש פה משהו של אבן, זה אולי נראה כמו מים, זה אולי, ומים בדיוק ההפך ליציבות של האבן, לקביעות שלה, לחיבור לקרקע. אל תטעו לחשוב שמדובר פה במים, חייבת להיות כאן אבן. מה עוד אני רוצה להגיד בהקשר הזה? אני גם אגיד עוד נקודה, שהפסוק של בן זומה, דבש מצאת, יכול דייק הפנטיס בא והקטו, אני חושבת מבטא את אותה נקודה, של חוסר היכולת להבין שצריך להגיד די לדבר הזה. יש פה איזושהי תנועה לשבר את היררכיות, אבל, היי, בוקר טוב, אני באמצע שיעור, כן.
תודה. שיש פה איזושהי תנועה שהיא משברת היררכיות, אבל צריך להגיד לדי, אי אפשר לאכול אותה ללא גבולות. צריך לדעת שיש את המחוז שבו הגבולות נפרצו ונשברו, אבל צריך גם לחזור לשדה של אבן, של עץ נטוע, שבו, שהמציאות שלנו צריכה להיות גם חלק מהסיפור, והיא חזקה ואיתנה וצריכה להיות נוכחת. נחזור לנקודה האחרונה. נקודה נוספת שככה הדהדה לי פתאום, שבכל אחד מהסיפורים שקראנו, יש איזשהו מימד שקשור למבול, וזה נקודה מרתקת. אנחנו פוגשים את הזית בסיפור הראשון, בסיפור של רבי אלעזר בן ערך. בסיפור השני של רבי יהושע, נתקשרו שמיים באבים ונראה כמין קשת בענן, שבוודאי סמל של מבול. בסיפור השלישי, הסיפור של רבי יהושע בן חנניה, של בן זומה, הוא מדבר על מים עליונים ומים תחתונים, שהם בוודאי הכוכבים של המבול, הם היו שם, זו הייתה הדרך של הרס היקום במבול, וגם יש שם את היונה. בן זומה מדמה את חוסר המרחק הזה בין מים עליונים למים תחתונים, כיונה שמרחפת על בניה. אני רוצה להגיד שיש פה גם נקודה נוספת של מוטיב ששזור בין שלושת הסיפורים האלה, שאמרת שנמצאים שני הראשונים מיד ברצף בגמרא, והסיפור על בן זומה טיפ טיפה אחרי בפער קטן, רווח קטן, יש שם מוטיב של מבול שנכנס לתוך הסיפורים. וזו נקודה מאוד מעניינת. איך מבול יהיה קשור לעניין? קודם כל אני חושבת שאפשר לומר שיש כאן רמז לכך שהעיסוק במרכבה הוא מאוד מאוד מסוכן. המשנה התחילה בזה שאסור לעשות את זה. ואז הגמרא מתחילה לספר איך עושים את זה. מוטיב המבול, אני חושבת, מוסיף פה איזושהי נורת עזרה גדולה. נכון שאנחנו נספר עכשיו על החכמים שעסקו במרכבה, אבל צריך לדעת שזה דבר מסוכן, וצריך מאוד מאוד להיזהר. ותמונת המבול ששווה ומהדהדת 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 לאורך כל הדרך, היא מדליקה את נורות העזרה האלה שוב ושוב. דבר נוסף שאני רוצה להגיד זה המבול, קשור, אני חושבת, גם לשאיפה הזאת לדעת. מבול זה מים, מים זה חיים, זה יסוד הקיום, וגם הרצון להגיע למרכבה, הרצון לדעת, לגעת בשגב, הוא כזה, זה כוח חיים, ומצד שני, מים יכולים להיות מבול, זה יכול להיות הדבר ההרסני שמחריב את היקום, ואנחנו רואים גם חכמים שאכן עולמם חרב. ואולי מוטיב המבול שנכנס פה מנסה לומר שהרצון הזה להגיע לגבי שחקים הוא אמנם מסוכן כמו מבול, אבל הוא גם כוח חיים כמו מים, ושוב, ואולי הוא גם מסוכן כמו מבול. דבר אחרון שאני רוצה להגיד פה, הוא מאוד מאוד מעניין בעיניי, יש נוסחה, הבאתי פה רצף, של עיון בכתבי יד, כל מיני עדי נוסח, למי שחובב את הז'אנר, אפילו להגדיל בשבילכם קצת, כדי שתוכלו לראות את זה יותר טוב, למי שחובב את הז'אנר, ניתן לראות שבאמת יש פה מקבץ של עדי נוסח, שכולם מביאים איזשהו נוסח מאוד מאוד דומה לכולם, ואנחנו מזהים פה כתבי יד ועדי נוסח בכלל, מכל מיני תפוצות, שבעולם של כתבי יד זה אמור לפעול לטובת. המובאה הזו, היא מופיעה לא רק בעדים רבים, אלא גם בעדים מגוונים מבחינת התפוצה שלהם, אז יש לנו פה עד נוסח ספרדי, יש פה עד נוסח אשכנזי, עד נוסח ספרדי נוסף, גם עדי נוסח איטלקיים, קטעי גניזה, כתבי יד, דפוסים ישנים, ראשונים, יש פה באמת הרבה עדי נוסח שיגרסו את המובאה הזאת. אני אקדים ואומר, לפני שאני אקרא אותה, שבעיניי היא לא מקורית, אבל היא כנראה הייתה מאוד מאוד אהובה, כי עובדה שהרבה מעתיקים הכניסו אותה לכתבי היד שלהם, והמאמר הזאת אנחנו נקרא אותה מהדפוס הספרדי הזה, אומרת כך, לגבי פתיחת הסיפור הראשון, שלהם נפתח, תנו רמנן מעשה ברבן יוחנן בן זכאי שהיה רוכב על החמור והיה מהלך בדרך. התוספת בכתב היד אומרת, תנו רמנן מעשה ברבן יוחנן בן זכאי שהיה רוכב על החמור ויוצא מירושלים.
וכך מופיע בעוד עדים, מעשה ברבן יכול בן זכאי, שיצא מירושלים והיה רוכב על החמור. היוצא מירושלים, שתי המילים האלה, אתם רואים, הן נודדות בכתבי היד, פעם מופיעות בסוף, פעם מופיעות בהתחלה, מה שמעיד בדרך כלל בעולם של מחקר הנוסח על חוסר מקוריות שלה. זה גם באמת נראה לא סביר, שבזמן שרבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, בורח מאימת החורבן, הוא נעצר שנייה בדרך לעשות פיקניק עם עצים ומעשה מרכבה, זה נראה, זה לא מתאים. אנחנו יודעים איך יצא רבן יוחנן בן זכאי מירושלים. כשרבן יוחנן בן זכאי יצא מירושלים, הוא יצא מחופס למת בתוך ארון קבורה, בבריחה גדולה וישר למחנה של אספסיאנוס כדי להתחנן שם, להצלה פורטה. אז איך נכנסה לפה המובאה הזאת, שתי המילים האלה יוצא מירושלים? אפשרות אחת להסביר שיש פה פשוט טעות של השגרה. אנחנו רגילים סיפור בגיטין על רבן יוחנן בן זכאי שיוצא מירושלים מוכר, וכשאנחנו רואים סיפור אחר, רבן יוחנן בן זכאי שהולך לאיפשהו, נכנסה מתוך ההשגרה המובאה הזאת. אבל אני רוצה להגיד משהו נוסף. אני רוצה להגיד שאומנם היא מאוחרת ולא מקורית ככל הנראה, אבל הרבה יהודים לאורך ימי הביניים כנראה מאוד אהבו אותה. ואני רוצה לומר שהיא מוסיפה פה משהו מאוד מאוד משמעותי. אם אנחנו חוזרים למוטיב המבול, יש לנו פה תוספת רבת עוצמה. הניסוח הזה נותן משמעות אקטואלית וכואבת מאוד לסמל של המבול שטענתי שהוא חוזר בכל הסיפורים. המבול יהיה המבול ההיסטורי שכולנו עברנו, המבול של החורבן, המבול של רבן יוחנן בן זכאי ותלמידיו, ולפי הנוסח הזה, גם בעת שרבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים והעולם היהודי כולו נחרב, יש סמלים שמבטאים חיים גם לאחר המבול. יש זית, יש קשת, יש יונה. והנקודה המרתקת ביותר בעיניי, שבתוך הדבר הזה של הבריחה מירושלים והוויתור על כל העולם היהודי כפי שהיה, מסוגלים חכמים באמצע הטרגדיה הזאת, מסוגלים חכמים לשבת ולעסוק יחד במעשה מרכבה, ולהגיע למקומות הנשגבים ביותר בעולם, מתוך המציאות הקשה, דווקא שם, מסוגלים להגיע לחיבור ההרמוני והמלא ביותר עם השכינה, ויש פה, אם כך, אם הולכים עם התוספת הזאת, נחמה מאוד מאוד גדולה, וצעידה לדרך מלאת עוצמה, לקראת הרבה הרבה שנים של חורבן בגלות. זהו, אני עומדת בזמנים, תודה רבה לכל מי שהקשיב, ותודה על הזכות להשתתף ביום המיוחד הזה.